אז מה קורה אנשים? כאן ארל דפוק וסוניק בסרטון נוסף. אוקיי? ואנחנו... וכנראה שהייתה בעיה בערוץ של סוניק, והוא לא יכול לעשות את זה בערוץ שלו. אז עושים את זה בערוץ שלי. אבל אתם יכולים לראות אותו עם המצלמה הקטינה שלו. יאללה. עם מכות. רגע. אז אוקיי, אנחנו יודעים למצוא עכשיו את הדרגונבול האחרון. השגנו טיפה אוכל, עלינו טיפה רמות. ויאללה, בואו נמשיך. בואו נחפש את הדרגונבול. בוא. רק אומר, בגלל אותם, אם יש לי בעל מצלמה, שכאן בגלל מי, אז אני יש את זה המצלמה שלי בקצובה, ושכוח לסדר. כן. היי, דרגונבול! מה זה, קל למצוא דרגונבול ב... כן, איזה בעיקר טיפה זמן. יאללה, אני מזמן. קיצור, ויתור לבטון שדרגונבול, וכבר אפילו בלנדר. יאללה. יכולים לראות שככה עושים את זה, יאללה. לא, נעשה ביחד. אוקיי, ויאללה, בוא ניקח, מה ניקח? ניקח סנצ'רי. אוקיי, זה היה מהר. עכשיו אנחנו הולכים למצוא מקום טוב להילחם נגד בוסים. כן, תביא ניקח סנצ'רי נחל. כן, פשוט נילחם, ומי שלא שם לב, יש לי ארמור חדש של ויג'יטה. כלומר, נחזור לכם שנסיים את זה. כן. אז חברים, הקטין חזר, סוניק חזר, ויאללה, אנחנו בפיקולו סאגה, אנחנו תקתקים פה. איפה אתה? בוא. יאללה, קרב! אוקיי, הגענו למקום בטוח. כן, לנו לקח זמן. ויאללה, בוא נתחיל, אני אשפר טיפה מהסטאטים שלי. וסוניק, אתה רוצה להראות להם את המעל החדש שלך? אוקיי. יאללה, מוכן? צא! היי בלאסט! לגמרי! גאליק! כאן! יאללה! קדימה! הרביץ לו! הוא נמשך לך! הוא מסתכל רק עליך! הוא לא אומר, אוקיי, הוא הרביץ לי. ורף לי אגרוף. רגע, עשיתי דרגונבול! יאללה. אנחנו צריכים לכם נגד, נראה לי, אבא של פיקולו. איזה כיף לנו. לא, אני אפסק המאמן. אני אפסק גם. אתה רוצה? כן. אני מוכן. אתה רוצה את עליי? שלום, שלום עליי. אז גם אתה שלוש, שתיים, כן. שלוש, שתיים, אחת, עכשיו! זה לא טוב. מה איפה? מה? אוקיי. אוקיי, בלאסט! זה פגיעה. לגמרי. כן, אגרופים. לא מרביץ לי. אוקיי. גלי ניסון, תעשה את הדיסק שלך, טוב. כן! וואלה, כן. וואלה, כמה יש לנו? לי 2, כמה יש לך? זה מה שאנחנו צריכים עוד 2. טוב, נראה לי זה אח שגם, של פיקולו, דראם. Piccolo has new sound taken out of TN. Save him and take out Piccolo. אוקיי. קרב! אומייגאד! כן. תסתכלתי אותו! תרביץ לו! לא! למה לא אכלת? יש לך סנסובים. רק אני. העולם תלוי בי. העולם תלוי בי! אני ככה עומד להפסיד לו. ניצחתי! טוב שלך, אני...
נחזור ל-40 שניות. הפסקת הפרסומות השלישית שלנו. אוקיי. יאללה. יאללה, כן, בוא נמשיך. הוא חזר אלינו. אומייגאד! אוקיי. לא היינו מוכנים לזה. מי עשה את הרעשי רקע האלו? יש! כמעט מתתי. טוב סוף. טוב, יאללה. עוד דרגונבול! זה האחרון שלנו. יאללה, עכשיו זה... נתן לך את העונג. לשים ואז אני זמן. אוקיי, יפה. יאללה, זימנתי. סנסבין. כן, פשוט סנסבין. כמה סנסבין יש לך? כמה סנסבין יש לך? אפס? טוב, אנחנו צריכים לדבר עם קמי, אז יש לנו הליכה. אוקיי, הגענו לקמי. קמי המתוק. Alright, let's see what I can teach you. אוקיי, לא אכפת לי. Next. סייבורג מקאנרי טיו. לא, פשוט אני כבר לחצתי. טוב, בואו נלך לקרב ונחזור אליכם. אוקיי, הגענו למקום של קרב. נראה לי אותו מקום. אנחנו הרגנו את קינג פיקולו. אנחנו עכשיו נלחם נגד סייבורג. וואן פיס, סתם. יאללה. גאלי כאן! תקלתי את המקום! אומייגאד, הוא כועס עליי! אוקיי? הוא לא יודע אם לתקוף! קיבלאסט! כן. די הוא חזק. די הוא מוריד הרבה. יאה! let's go. נראה לי עכשיו חיים נגד פיקולו. חשוב על זה. טיאן שיאן. טוב, בוא נשפר את הסטטים שלנו, כי בקושי שרדנו באחד הזה. אני 999 BP. זה פאוור לבל. לא, באטל פוינטס. נראה לי. טוב, אתה מוכן? אוקיי, אני טוען, אתה מזמין. גאלי כאן! אומייגאד, הוא חזק. כן, אני משתמש בסנסובין שלי. תיזהר! to protect. פיקולו! אוקיי, אתה מוכן? תשפר סטטים, תחזק. אתה קמא 100? תוכין את הקמא 100 שלך, גוקו. כקרות. אליי. 3, 2, 1, טרס! אני צרפתי איתה! אומייגאד, הוא חזק. אומייגאד, הוא חזק! זה פיקולו! זה הבן של קינג פיקולו. כן, הוא חזק. אמרתי לך, הוא חזק. תיזהר! אומייגאד, הוא חזק. קיבלאסט! משתגר! יש לו אינסטנט טרנסמישן! סנסובין! כמעט מתתי. אוקיי. בלאסט! פוקות! לא מת. כי זה פה שחק קשה. גלגן! סירות! דאם! וואו, חזק. אומייגאד. תרחק, תפיל. אני אתן לו גם מכות. תוכן, אומייגאד. תרביץ לו.
נראה לי זה מהלך של קרילין שגוקו גם למד. לא, מת! טוב. וואו, חזק. נראה לי המהלך הזה, זה אחד שקרילים, כאילו, לקחנו את הזמן. דרגונבול! עוד אחד. וואי, זה קל להשיג דרגונבול. וואלה, כן. וואלה, זה קל. אני חושבת שזה באמת קל, אבל... עוד אחד! אין לו דרגונבול! מה? וואי, זה קל. זה... אוקיי, אני... יאללה. יש לך אוכל להביא לי? יש לך אוכל להביא לי? תודה. מי הבא שלנו, הרי? זה פיקולו, אבל הגדול יותר. אני חושב... רגע, אין לך HP, ואני רואה את זה. יש לך מלא פצעים. אוקיי, טוב. 3. יש את הדבר הזה? לא משנה, טוב, יאללה. 3, 2, 1. אוקיי, הוא גדול, ביג לונג. אומייגאד, זה ברגע 300 למכה. גליק גן! אוח! פגע בי חזק. תקח אותו ממני. תביא עליי. מביא. פספסת! אומייגאד, הוא מוריד הרבה. קח אותו ממני. אני אמות. יפה. אני צריך ידיים חשופות. גליק גן! פספסתי! מה קרה לראש שלו? אני תוקף! אומייגאד! הוא מוריד הרבה. אומייגאד. תרחק. אומייגאד. גליק. גליק. פאק. אני מת! אני חי, אני 6 HP. יש! וואי, הוא נמל לי אוכל. וואו. זהו. אנחנו בסיינס סאגה, אנחנו בדרגון בול זי. let's go. מה אמרת? לא, אנחנו נגד סייברמן. זה מלא הירוקים האלו. זה היה בסדרה. טוב, אני חושב שזהו להיום. כן, ואנחנו גם נגיע לסופר. ויש לנו גם סייד, שזה כבר ברולי מובי. זה סרט של ברולי. כן. ואנחנו נצטרך להתאמן ולהתחזק. והסרטון הבא, אנחנו... נכון. אז... כן. אז בגלל שמעניין אני הייתי וג'יטה, הוא היה גוקו. סתם, אני הייתי ארל דה פוקס. סוניק.